איש אחד צועק ברשת, איזו הצגה. איש אחד צעק ש... שול! ועוד לא נרגע בספרד. גולאסו, מסי, ברסה, אי ריאל. בצרפת. פרדוסו שדלוז למונדיאל. שדרים טובים יש בכדורגל. שדרים טובים כל כך. לא אכפת לנו הדוח של זליחה ואותו נזרוק לפח. איש אחד אומר למשי, אין בכלל ספק. איש אחד אומר הבית ואחר כך שותק. איש אחד שמיישן הרבה כמו קטר, ואחד אשר פתח רגליים לביתר. מאמנים טובים יש בכדורגל, מאמנים טובים כל כך. בוא נראה אם הם יצליחו בגולדסטאר כמו שיהיה התותח.